אתה לא ראית אותה, רואה אותך, זה לא מה שהיא לא ראתה אותה. אני לא יודע אם אתה מכיר אותי או לא. יפה, אני יודעת. יש לי אני אבל לא, אבל אני אומר משהו, אני אומר משהו לא נכון? לא, לא, אתה אומר לך נכון, זה אל תזה נכון. גם אם אתה אומר לא נכון, אני אגיד לך אני כאילו, אתה יודע, משתדל כלפי אנשים להיות כאילו בסדר, לא שק... אתה יודע, להיות טוב לעזור בזה, וזה כאילו כל הזמן הציפייה שלי שכאילו אנשים יהיו כמונה, וזה לא יכול להיות. אז זה יצא. עוד פעם. לא יכול להיות? כמו, אני לא חושב שזה יכול להיות. אני לא חושב שזה יכול להיות. אוקיי. מסקנה, אז אולי כאן... אני לא חושב שזה יכול להיות. אז אתה יודע, אני מתבייס פה שעוד אתה... תקשיב, אם אתה חושב שזה לא יכול להיות, אז למה אתה מתבייס? אתה לא מצפה. אם באמת היית חושב שזה לא יכול להיות, לא היית מצפה. אז לא היית מתאכזב. את האמת, נכון או לא נכון? לא, לא. ככה זה יוצא. כי אם באמת, לפי מה שאתה אומר לי, אתה לא צריך להתבייס. לא אמרתי שום דבר, אני אומר אתה. אם היית בטוח, דוגמה, עכשיו נגיד אתה הולך לקיר, קיר, אתה מביא לו מתנה, זר פרחים, והוא לא מחזיר לזר פרחים, מתנה בו מולדת, אתה מתבאס? לא מתבאס. למה? כי לא לך תציפייה, אמרת זה קיר, מה יתן לי? אבל אם אתה מביא למישהו זר, ואם כל בוקר אתה נותן לקיר פרחים, אתה גם מתבאס בו מולדת? גם לא, קיר, מה לעשות? אבל אם יש בן אדם, שאתה לא כל יום, פעם בחודש אתה נותן לזר פרחים, ובמולדת הוא שוכח לך, אתה מתבאס? יש לך ציפייה. זאת אומרת, אם היית בטוח... שהוא ייתן לי? שהוא לא ייתן לך, שהוא לא ייתן לך, שהוא כמו קיר... הבנתי. לא יודע לך ציפייה, לא יודע לך חזרה. עכשיו, מה אתה התחלת את המשפט? אמרת, אני יודע שהם לא יכולים, שהם לא יכולים להיות כמוני, או משהו כזה, אבל אני מתבאס מזה. אם אתה בטוח שהם לא יכולים להיות כמוך, אתה לא מצפה, אתה לא מצפה, אתה לא מתאכזב. נכון או לא נכון? יפה. עכשיו בוא נתחיל, בוא ננסה להוציא אותך מהפחדים, מהחרדות, מהדיכאונות, מה שאתה רוצה. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מה הדבר שהכי מציל אותך בעולם? עכשיו תקשיב טוב. התחושה של מורכה בבוקר היא סימפטום. היא לא בעיה עצמה. תבין מה אני אומר? המורכה בבוקר היא תוצאה. כאילו זה כמו נגיד שאתה מצונן, זה סימפטום של התקררות. אוקיי. דוגמה, אם נגיד כואב לך הראש, אולי יש לך איזה מחלה. כאילו זה לא הבעיה עצמה. המועקה היא לא הבעיה. הבעיה היא שאתה לא מרוצה מהעולם. וזה מתבטא בזה שאתה במועקה. אבל הבעיה היא לא... אבל השורש לא נמצא במועקה. אם נפתור את זה שאני מבואס מהעולם, לא תהיה לי מועקה. אתה מבין אותי? מה הבנת? שאם אני לא אתבאס מהעולם ולא אחשוב כאילו כמו שאני חושב, אז לא יהיה לי מועקה? זה מה שעכשיו הבנתי ממך. כן, אבל מה אני בא לומר? שהמועקה, המועקה היא לא הבעיה, היא לא השורש. היא תוצאה של משהו אחר, מסקנה, במקום להשקיע את האנרגיה שלך. איך אתה עושה עם המועקות? תשקיע את האנרגיה שלך, איך אתה מתחיל להסתדר עם העולם? בחשיבה שלך. כי אם אתה לא תצליח להסתדר עם העולם, אם אתה תמשיך לחשוב שהעולם לא בסדר, זה יכול להיות שאין פתרון. אני אומר כעיקרון, אבל אם אתה תמשיך לחשוב שהעולם לא בסדר, אתה תמשיך לסבול ממועקות ואין דרך מילוט. לא משנה מה תעשה. עכשיו, זה או שתצליח להסתדר עם העולם, ואז לא יהיה לך מועקות, או שלא תסתדר עם העולם, ואז תמיד יהיה מועקות. אין אופציה נוספת. והאנרגיה שלך צריכה להיות לא איך אני יוצא מהמועקה, אלא איך אני מתחיל ליישר קו עם העולם. מה הבנת תסביר? שאני צריך לדעת להסתדר עם העולם. אם אני לא אלמד להסתדר כאילו עם האנשים שאני חי, שלא משנה, אז אני לא יוצא מהמועקה. אבל אם אני אנסה להסתדר... ולא משנה מה תעשה. אוקיי, ולא משנה. אבל אם אני כן אנסה להסתדר עם העולם ולא יודע, להבין אותו... כל מה זה כל שהוא. אז אני אצא ממעקה באיזשהו שלב. נכון, ולכן הפוקוס, איפה הוא לא צריך להיות? על מה אתה לא צריך לנסות לפתור? את המועקה או את הבעיה מהאנשים? את המועקה אתה לא צריך לנסות לפתור את המועקה. אוקיי.
מה עד היום אתה ניסית לפתור את המועקה? הבעיה פנימית. כן, אבל מתברר שהיא לא מספיק פנימית, יש פנימי עוד יותר. הבנתי. תסביר. שאני לא צריך לפתור את הבעיה של המועקה, אני צריך לפתור את הבעיה שלי, כאילו, מאיפה באה המועקה? איפה... כאילו, מאיפה הבאה המועקה, את זה אני צריך לפתור, לא את המועקה עצמה. כאילו, נגיד סתם, עכשיו יש לי מועקה, אני אומר, טוב, אני אקח גלון, יש לי כותב, אבל זה לא, אבל אחרי זה, כאילו, זה... אז דחית את זה בכך. חוזר חדש, אני צריך... אז זה מתפרד. לא, זה פעם שדיברת, בשורש של הבעיה לגעת. כאילו, זה מה שאני מבין או שאני... נכון, הבנת נכון. יפה, עכשיו בוא נתקדם. אז איזה בעיה אנחנו רוצים לפתור? בוא נתחיל מההתחלה. איזה בעיה אנחנו מנסים לפתור? תתחיל מההתחלה עכשיו. אתה התחלת את הסיפור, אמרת שכשאתה קם הבוקר יש לך תחושה של מועקה. עכשיו בוא תחליף את הסיפור לסיפור אחר. איזה בעיה אנחנו מנסים לפתור? כי את המועקה אנחנו לא מנסים לפתור. מבין מה את הקו חשיבה שלי? כן. המועקה שכחנו כבר, זה תוצאה. אם לפתור את הבעיה שורש, לא... אז לא יהיה מועקה. כן. זה כמו אם אתה אומר, נגיד, אין לי מים בדלי. בוא נמלא עוד מים, אבל יש חור. יש חור בדלי. תפתור את החור, אולי יהיה מים. לא תפתור את החור, לא יהיה מים. לא משנה מה אתה עושה. הבנת? עכשיו תתחיל את כל הסיפור מההתחלה. כל הסיפור מההתחלה? לא, לא, אני מתכוון, כאילו, את הבעיה, תציג את הבעיה מההתחלה. כאילו, אחרי שהסברת לי את כל. כן, כן, עכשיו, אחרי כל מה שהבנו, במקום להגיד שלום, יש לי בעיה של מועקה, שלום, יש לי בעיה אחרת בכלל. אוקיי. טוב, שלום, יש לי בעיה. הבעיה שאני לא מסתדר עם העולם. בגלל שאני לא מסתדר עם העולם, עם האנשים. אז קורות מלא צרות נוספות. אז קורות... מלא צרות נוספות. מה שאתה לא רוצה לשאול, תחושות, זיכרון. עכשיו, מה אתה לא מסתדר עם העולם? מה הבעיות שלך עם העולם? חכה רגע, מה הפתרון? הפתרון? לא שלי עם העולם? לא, לא, שנייה. תרכז. שאלת מה הפתרון. אותה אסטרטגיה כמו קודם, מה עשינו קודם? אמרנו בוא ניכנס לתוך הדבר, נכון? אמרנו בוא ניכנס לתוכו. לקחנו את המועקה, ובמקום לחפש איזה כדור לקחת, אמרנו בוא לבדוק לאן היא באה. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך זה שאתה לא מסתדר עם העולם. אנחנו כאילו חופרים עוד עומק. אתה יודע מה האסטרטגיה? אוקיי, אז מה הבעיה? שהעולם לא מוצא חן בעיניך. מה לא מוצא חן בעיניך? האנשים. מה לא מוצא חן בעיניך? היהירות. בוא ניקח אחד. מה אתה רוצה יותר, שקרים או יהירות? יהירות. לא מוצא חן בעיניך שאנשים יהירים ונצלים חלשים. זה מחריד את עולמך, אתה בן אדם רגיש, אתה ישר קרה כזה דבר. אני אשתהם כמעט באותו מידה. שקרים גם... תבחר לך. לא, גם שקרים זה ניצול. שקרים זה גם ניצול. שקרים? שקרים. אוקיי, מה מפריע לך שאנשים משקרים? אנחנו עכשיו הולכים פנימה. מה זה מפריע? למה לא להגיד אתם? משקרים לך על זה? אנשים כאילו... מה זה מפריע לך? תקשיב, אתה... אם אתה היא... אתה היא דבדורה... זה מפריע לי. לא אם הוא משקר מוכן הכל. תן דוגמה, תן דוגמה. אתה משקר עליי. כן, למה זה מפריע לך? תן דוגמה. תקשיב, אני שואל למה זה מפריע לך. מה אתה אומר לי בשביל? זה מפריע שהוא משקר. למה? למה לא להגיד את האמת? כי לא בא, רגע, זה שהוא שיקר אותך, זה דפק אותך, מה זה קרה? יכול להיות שאם הוא שיקר, הוא דפק אותי, מה נשאר? רגע, זה שהוא שיקר אותך, זה דפק אותך? יכול להיות שבאלה יש מקומות, כן? אתה יודע למה הוא שיקר אותך? לא יודע. כדי לדפוק אותך, הנה, בדיוק לך את האמת. כדי לדפוק אותי? אז מה לי לדעת למוח? למה? תקשיב, יש לך חבר שיקר אותך, דפק אותך, אתה יודע למה? הוא לא חבר שלך. הוא צבוע, הוא רוצה לנצל אותך, הוא משקר לך כדי לדפוק אותך. יפה. זאת האמת, מה הבעיה? אין שום בעיה, אני מתחפף אותו. אוקיי, יפה, אז מה הבעיה? לא, אבל אתה... זה למועקה. אתה נכנס מזה למועקה, אבל לא, אז לא, אבל מה מלחיץ אותך? מישהו שיקר אותך, דפק אותך, מה הבעיה? זה לא קורה. כי אתה מצפה ממנו, שהוא יהיה חבר שלך. אתה מצפה מלא להתנהג כמו בן אדם. אני מצפה שיתנהג כמוני, לא כמו בן אדם, בסדר? לא. כי אני לא דופק אותו ולא משקר אותו. אוקיי, אוקיי. למה אתה רוצה שהוא יתנהג כמוך? למה זה חשוב לך? כי יש דרך בחיים, לא? לא, אין דרך. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. הזאב יש לו דרך? לא. בוא נתן לך דוגמה. אבל יש דרך אנושית בבני אדם, אני לא יכול... הנה, עכשיו גילית... למה שאני אעבור יותר למישהו ככה? אתה יכול, אבל יש... מה עושה? יש מחיר. זה הוא לא אומר לי, יש מחיר. לא. אחד דור. לא. מילך, קבל חברה. לא. אנחנו שואלים... צריך אותו שהוא יגיד
רגע, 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 אנחנו שואלים שאלה אחרת, רגע, חברים, אנחנו שואלים שאלה אחרת, למה זה מפריע לך? מה, אתה אלוהים? אתה צריך לפקח? רגע, לא, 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 שנייה, אתה אמרת, אבל יש דרך בחיים, כאילו, אתה עכשיו יושב למעלה בעננים, אומר, רגע, אבל הם לא הולכים בדרך. כאילו, מה מפריע לך שאנשים לא... יש דרך בחיים, הם רוצים להפר את החוקים, ככה בא להם, מה זה מפריע לך? זה מה שהם רוצים. תקשיב, תקשיב, תקשיב. תגיד, מה זה מפריע לך? לא אכפת לכם יש דרך או אין דרך. מה לך זה מפריע? זה אני מסביר לך למה זה מפריע לי. לא הבנתי למה זה מפריע לך. כי אני לא כזה, ואני רוצה שהוא יהיה כזה. למה אתה רוצה שהוא יהיה כמוך? למה? כי ככה צריך להיות לדעתי. טוב, עוזר, לא שקרן, לדעתי, אני לא יודע, אבל אני טועה. לדעתך, אז הנה, גילי, אז אני מגיע לך, אתה טועה, הוא לא צריך להיות כמוך. יצאת מכל החרדות ומכל המועקות, זהו, אתה טוב חיים בעולם? לא. יפה, מסקנה, לא, מסקנה. זה לא זה. אתה לא בטוח. זה לא זה? לא, רגע, מסקנה. אתה לא שהשתכנעת. בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו, חבר שלך יורק עליך. זה מרחיח אותך, תן דוגמה, בוא תקח דוגמה. למה, קח, איך לו את הראש מהמקום, בורגע. טוב, לא, לא, אבל אתה, אבל אתה אומר שאתה נפגע מזה, אתה לא אומר שאני רק... גם אם הרבצתי לו, אחרי זה אני אומר, מה הוא עושה? יפה, ולמה? הוא יהיה אני, כאילו, תודה, בסדר. למה? אני רוצה להבין, תקשיב, אתה פה חופר לעומק עכשיו, ביחד. למה זה מציק לך ההתנהגות של אנשים? תן דוגמה. תן דוגמה ספציפית, בוא ניקח דוגמה, ניכנס זום אין, פנימה, תן דוגמה. לדוגמה... דוגמה יש שקרה לי? כן, דוגמה, אתה יכול להמציא, לא צריך את הפרטי בדיוק. כן, תן דוגמה למשהו שמרתיח אותך שיש לך טראומה ממנו. אוקיי, לא, אני לא מתבייש. לא, אבל שמות של אחרים שלא ייכנס. איזה שמות? אף אחד לא מכיר שום דבר. לא משנה, הייתי נשוי 9 שנים, אוקיי, יפה. אחרי 9 שנים תפסתי שיהיה מישהו, אוקיי, אז כמובן, אני כאילו זה הרתיח לי את הדם, לא בי, כי אני חושב שיש דרך בחיים, אם אתה לא רוצה מישהו, לא משנה לך, להיות עם חבר או להיות עם מישהו, יש דרך להגיד לו, תשמע, א' ב' ג' לא מתאים, ולא ללכת ולעשות לו, אתה מבין? עכשיו אתה תתרכז טוב, אתה, אני מרוכז אתה, מה? אתה מתעתע. למה מתעתע? עוד לא שמעת, אוקיי עד הסוף. אני מחכה. לא יודע, הוא שיגע אותי ברגעות, זה לא... מה, כבר נלחצת? לא, אני לא נלחץ. שתי מים. אני שאני לא נלחץ. מים. אתה לא נלחץ? לא. ואם אתה תהיה נשוי 9 שנים, ותראה את אשתך מובדת עם אישהו, תלחץ? אתה... תלחץ? לא, אבל אתה משחק אותה, אני לא נלחץ. ממך אני נלחץ? אה, ממני לא, אבל... לא, אתה אני לא נלחץ, לא נלחץ. לא, כאילו... תלוי ממה. תלוי. עכשיו בוא נתקדם, תקשיב. אתה קצת מתעתע. במה? שאתה, במקום להגיד מה זה מפריע לך, אתה אומר, לא, אני זה לא מפריע לי בכלל, זה רק כי פשוט היא לא עמדה בחוקים החברתיים, היא לא צריכה להתקן אותי קודם. כאילו, תכלס. יש, אתה כאילו משחק אותה, אתה אומר, תראה, יש חוקים, היי, לא יכולה...